כמה טבלאות מעניינות שעשינו גם באנגלית, כן, כמובן הרבה דברי האנגלית רואים את הטבלאות האלה, את היוטיובים, וברוך השם, חלקים גדולים אומרים שמה שינה להם את החיים, שומרי שבת, קשרות. גם את העברית יש פה, אצלנו את המספר האלה הצופים בעברית מעטים, כנראה מרגישים שלא צריכים את זה, אף פי שגם גדולים מדענים אומרים, אפילו יהודים אומרים שזה, אם זה נכון, זה אחד הגילים החזקים ביותר ב-300 השנים האחרונות מגלילי, וגדולי תורה, שלמה פישר, שלמה זן אוירבה, זה צהר כולם, אומרים שזה הוכחה שתורה מן השמיים. אבל מה נעשה? היצר הרע חזק, ואנשים נסערנו לא כך שמים לב ולא אומרים את החשיבות של הדברים האלה, למרות שגדולים אומרים שצריך לחסם את זה. ואפילו, כנדע תורה שם זה רב סילמן, אומר שצריך לפרסם את זה אצל גויים, לצערנו, הגויים יותר מעוניינים בזה, מה שזה, והרב סילמן אמר שצריך לפרסם את הקודים בגלל שהרבה יהודים רואים את זה, עובדה שבאמת זה שינה אנשים, לכן הוא באמת אמר שאפשר להפריס את זה ב-BBC, מה שעכשיו אנחנו עושים בפינלייט. יכול להיות כדאי לראות מה כתוב פה וכמה זה משמעותי, כן, יש לכם פה צופן משיח, כן, צופן משיח, שמופיע על מינימלי, כל מה שמיוחד פה שזה בספר אחד, ספר דברים, שהוא כנגד האלף שלנו, לפי הגאון בווילנה, ודוקטור רוטנברג, שהוא חזר בתשובה בגלל שראית התופעה של דילוגים, הוא אומר שזה מאוד משמעותי, אם זה בספר אחד, התוכנה שאנחנו משתמשים זה התוכנה שלו, וגם אומר פגישה הכי טובה, היא מאוד משמעותית, יותר לדעתו יותר חשוב מסטטיסטיקה. אם כן, מופיע פה סופן משיח, קוד משיח. המעניין ביותר שמופיע אפילו מילה משיח, שהחטא משותפת, פשוט לא יאמן. עד כמה מדגיש שהסופן זה קוד המשיח, והוכחנו את זה הרבה, כל התור מביא הרבה, ושמגון בווילנה, את המושג של תורת משיח, כפי שידע שהגמרא אומרת, תורה חדשה מאיתי תצא, שזה תורת משיח, וזה כמובן רק לא שינוי בדינים, בהלכות, אלא בתורה. אלא כפי שכתוב, גם הזוהר שהתגלו בתורה מוראות, דברים שעל ידי צירופי אותיות, דילוגים, כל זה, באמת, זה מה שהתגלה. כן, מה שמעניין זה סופן משיח, משיח, והמדהים זה שכתוב פה שזה יופץ בשנת תשע"א. דרך אגב, דילוג מאוד קטן של יופץ בתשע"א. זו הפגישה הכי טובה של השנים האלה, וזה השנים שבאמת חברה שנקרא פינלייט, פתרים את הפינלייט מופיעה, שאיתם אנחנו עושים לאחרונה את הדוקיומנטרים, ושמעת, שאלנו את הרב סילמן, שהוא יודע תורה, ומה לעשות את זה, ולא יאומן, מופיע פינלייט, וצופן תורה, עם הפגישה הריטורה של יופץ, צופן תורה, השנה, כן, מופיע בהגבלה הקוד, כך שטבלה מעניינת ומשמעותית, כמובן, ומלמדת את מה שבאמת כתוב בספרים, שהקודים בתורה מבחינת תורת משיח, ממשיכים לטבלה אחרת מעניינת, גם טבלה שבה מופיע משפט, כן, קוד, צופן, יופץ, הנה קוד יופץ, קוד, הנה קוד יופץ, שזה הצופן כמובן שמופיע פה, ומתי? זו השנה שבאמת הדוקיומנטר שעשינו הופץ, שזה בתשע"ע, מנימה לכל התורה, הנה, הפגישה הכי טובה כמובן שהוא יופץ, השנה הזאת, הפרודיוסר של הדוקיומנטר, השם שלו ריצ'רד, מינימלי שור, ריצ'רד שור, לא יאומן, פגישה הכי טובה, והוא זה שהביא להפצת הקודים בתורה עם הדוקיומנטרי הזה. עכשיו עוד הוכחות, כמובן שזה קשור למשיח, עוד משיח מופיע פה בן ישי, מופיע פה, רואים את בן ישי, כן, בן ישי, ומופיע פה גם בהגבלה משיח ותורת משיח, על יד כן דיסקריפ, דוקטרין, תורת משיח, משלבים ביחד, שזה מה שזה.
זהו, השם שלנו, בגלל שאנחנו בעצם עשינו את כל הגישות, ראינו את הדברים האלה עם פרופסור אראליק, ריפס, דוקטור רוטנברג, ארטלביט, כן? וזה שנפגשנו בהתחלה גם, לא, ממש מילה שככה, נפגשנו בשנת 2012, כן, תשע"ב, הכל השכחה, סיפור מאוד מעניין, ואז באמת החלטנו לעשות דוקיומנטי, וההכנות התחילו אז, כשזה באמת הופץ לעולם ב-577-576, כלומר תשע"ו, ואז ברוך השם, זה משהו פסוק מעניין, אז, כן, מה שכתוב פה, לנור את מעשה השם, כן, אליכם, שירו את מעשה השם, שירו את מעשה השם, זה מה שהקודים הרמזים מראים. ממשיכים הלאה, טבלה גם מאוד מעניינת, מופיע פה קוד תורה, זה השנה שהתחלנו לעבוד עם פרופסור ריף, שאז פגשנו את ריצ'רד שולט, כן, תשע"ב, ובאמת, כן, אז התחילה התוכנית, זה לוקח הרבה זמן, אז שכננו מה לעשות, ואיך לעשות, ואיפה לעשות, בכל זאת, מעניין שכל תורה מופיעה. עוד פעם, פינלייט, דילוק קטן ביותר, זאת השם של החברה, זה אומן, מופיע פה, ממש במרכז, והרבה הוכחות שעשינו, עשינו יוטיוב של זה, מה זה, שהאפוד וקוד תורה בעצם יש להם משהו שותף, של ידי אותיות, התורה, ניתנה תשובה לכהן הגדול וניתנת לנו תשובה ויראה אל העולם ויראה אל העולם מעשה השם וזה הקודים מה שרואים פה בעצם אותו דבר ראינו קודם רק קצת תוספת רואים פה גם את הקוד יופס בתשע"ה זה הקוד ריצ'רד שו זה הפרודיוסר שם שלנו בגלל שאנחנו היינו חלק מזה כאן מופיע משיח ו התורה, שיודע שהכל זה חלק מגילויים של התורה, מופיע התורה, מופיע זה, ותשע"ו, כן, זו השנה שגאולנו זה הופץ בצורה חזקה, מה שכתוב פה קודם יופץ, מאוד מעניין. עוד פעם משהו מאוד מעניין, שרואים פה תופעה מעניינת, שקודם בהגבלה, הם בן אישה כמובן, קודם בתורה, וגם פה, כאן כבר אומר לנו שזה מופץ, מה זה מצב שזה מופץ, בשנים, עוד פעם, 5775, תשע"ה, הגבלה היא משמעותית דרך אגב, גם בקודם, וגם החברה מופיעה פה פינלט שמפיצה את זה, והמעניין ביותר, הפסוק שכתוב פה, ראה לימדתי את רב, חוקים משפטים כאשר סיוון השם אלוקי לעשות כן בקבע הארץ אשר אתם באים שמה לרשתה כן, וכאן מופיע בהגבלה השנה שהתחילו עבודה הדוקיומנטרי אליהו מופיע בהגבלה הריפס כל מה שהוא מעניין זה גם פה מופיע דילוג שזה בעצם היסוד של הקודים והגבלה, זה מאוד חשוב לדעת שהגבלה עושה זה משמעותית דילוג של משיח, כן, תורת משיח זה היסוד של הקודים הופיע פה, כמובן. והפסוק עוד פעם שלמד אותנו שכדי לזכות בארץ ישראל לשבת בה לרשתה ולשבת לביטחון ושמרתם, שישמעו את כל המצוות. חיזוק ואמונה, וזה בעצם המטרה של הקודים. אם כן, טבלאות מעניינות, משמעותיות, ללא ספק, כפי שאמרנו, פגישות הכי טובות מינימליים, ומלמדים על התופעה הזאת, ו... כפי שאמרנו, הרב שלמה פישר והרב סילמן, אחרים, כן, שמכתבים מהם, שכולם מדגישים את הנקודה, הרב שלמה זלמן אוירבך, דורון ויצמן, כמובן התייעץ איתו, הוא אמר שצריך להתרכז על העניין הזה, להפיץ את זה, זה יסוד האמונה. הרב משה אלבר שם זצ"ל, תמיד עורר אותי מאוד, לפרסם את זה כמה שאפשר, הייתי מאוד קרוב אליו, את הספרים שלי, בכל זאת, סוד מעניין, רק עוד פעם אמרנו, השטן קצת חזק אולי הרבה חזק ומשום מה את התופעה הזאת הוא מסתיר, לא נותן להראות את זה כמו שצריך ויש כאלה שאומרים שזה אחת הסיבות שהמשיח לא מגיע, שאם הוא יגיע
לא ישימו אליו, יגיד להם איזה דברים, או שהם לא יסתייחסו באחרת, יגיד, יש סופן וזה, מה זה סופן? לא ספק, שאולי אפשר להגיד שזו הסיבה, ככה כתוב בספרים, שכדי שהמשיח יתקבל, צריכים שהוא יעריך את מה שהוא עושה, כדי שעדיין קצת קשה. כל הטבלאות חשובות, מעניינות, משמעותיות, ויתן השם באמת שנכיר בחשיבות שלהם, כמו שהגדולים אמרו, מכתבים יש לנו, ומאוד מדגישים על כמה זה חשוב, וכמה להיזהר לא ללחוץ את זה, לא לזלזל בזה, כי זה אחד הדברים שזכינו משמיים לחזק את האמונה, שבזכותה יצאנו ממצרים, ובזכותה נצא מהגלות הזאת.